איך נחפש מדינה או אזור להשקעה? לפני שנתחיל לחקור לעומק על מדדי הכלכלה, ההגירה או האבטלה, השלב הראשון הוא להתחיל עם ביצוע מחקר קטן באינטרנט ולקרוא על מקומות שממליצים להשקיע בהם. אתם יכולים לעשות חיפוש בגוגל של עשרת השווקים הטובים ביותר להשקעה בנכסי נדל"ן בארצות הברית, כמובן לרשום את הביטוי באנגלית כדי שתקבלו את התוצאות מאתרים אמריקאים ולא מאתרים ישראלים. יש המון מידע מהאינטרנט על האזורים המומלצים להשקעה. בנוסף, תיכנסו לאתרים של חברות ישראליות שמשקיעות או מוכרות נכסים בארצות הברית. תבדקו היכן הן משקיעות, תקבעו פגישות עם החברות האלה ותשמעו מהם מה הם אומרים על אזור ההשקעה שלהם, ולמה דווקא שם. אל תשכחו לצאת מהפגישה הזו עם כמה כתובות של נכסים כדי שאחר כך תוכלי לבדוק את האזורים האלה. תוכלו לחפש באינטרנט גם חברות אמריקאיות שמוכרות נכסים בארצות הברית. גם כאן להיכנס ולראות היכן הן מוכרות ומה עם האזורים. המטרה שלכם בסופו של דבר היא למצוא מקום שמישהו כבר בדק והתנסה בו. אנחנו לא נקנה במקום מסוים ראשונים. למרות שלפעמים דווקא במקומות האלה תוכלו להרוויח אחרי הרבה, אבל הסיכון להיות ראשונים במקום כזה הוא סיכון גדול. כל הישראלים הולכים למקומות כמו דאלאס, מיאמי, ניו יורק, אטלנטה. שמעתם על ישראלי שמשקיע בעיר אומאה שבנברסקה? או בעיר קספר שבוויומינג? או בעיר מייסון סיטי שבמדינת איווה? דרך נוספת היא לשאול משקיעים אחרים. תתייעצו בפורומים שונים של נדל"ן. וזה לא חייב להיות פורומים ישראליים, יש הרבה מאוד פורומים של השקעות נדל"ן אמריקאים. תקראו בלוגים של משקיעים אחרים. בקיצור, בכל דרך שאתם חושבים, צרו קשרים עם משקיעים אחרים ופשוט תשאלו אותם איפה הם קונים נכסים? פייסבוק, תחפשו קבוצות של משקיעים בפייסבוק. זאת דרך נהדרת נוספת לשמוע על איפה אנשים אחרים משקיעים. אני רוצה בכל זאת למקד אתכם באזורים הכי טובים להשקעה בארצות הברית היום. הרי ארצות הברית היא מדינה ענקית. היא מכילה שווקים רבים ומגוונים. לכן בתור קונים, נרצה למצוא שוק שבו יהיה לנו יותר כוח מיקוח מול מוכרים. שוק שבו ניתן בקלות להוריד מחירים ולקנות בזול יותר ממחירי הדרישה של המוכרים. שוק כזה נקרא שוק של קונים. בתור מוכרים נרצה שוק שבו נכסים נמכרים מהר יותר, במחירים טובים יותר, אפילו מעל מחירי הפרסום. שוק שבו כמות הקונים גדולה יותר מכמות המוכרים. שוק כזה נקרא שוק של מוכרים. אתר זילו פרסם לאחרונה מפה שבה ניתן לראות את עשרת השווקים שבהם השוק הוא שוק של קונים, ואת עשרת השווקים שבהם יש שוק של מוכרים. לפי המפה, אפשר לומר בוודאות שהשווקים הרותחים היום בארצות הברית הם מדינות רצועת השמש במערב, שזה בעצם שוק של מוכרים, והשווקים הרגועים יותר נמצאים היום במזרח ארצות הברית, ששם נמצא שווקים של קונים. אז אם אתם רוצים שיהיה לכם כוח מיקוח מול מוכרים, השוק הטוב ביותר להיות בו היום, הוא השוק של פילדלפיה, פנסילבניה. אחריו שיקגו-אילנוי, וקליבלנד אוהיו, מיאמי, וערים נוספות בפלורידה. לאחר מכן דיטרויט מישיגן טמפה, פלורידה, סינסינטי, אוהיו, פיטסבורג ואורלנדו. תודה על ההקשבה, נתראה בסרטון הבא.